שאם אני אהיה פה בסביבה, אז אני אבוא ואתן לך. אז בבקשה. תודה, יפה מאוד בצדקה שחשבת עליי. טוב, אני חייב ללכת. להתראות. לא, אל תדבר שטויות. אני בדיוק שמתי מים לקפה. בבקשה, תיכנס, תשב. אני אמזוג לך כוס קפה, בבקשה. ותודה על הלבבות. תודה. כן, ידעתי הרבה יותר. חתך על ילדים, והנכדים.
איזה משפחה יפה. הגברת שכאן, מפה לשם, הוא כבר סבתא לחמישה נכדים. את יודעת מה? אצלי הראשון רק בדרך. אולי תתני לי כמה טיפים שיעזרו לי בהמשך? זה מה מתיישב, שם רגל על רגל, ומחייר. בזמן שאתה רואה אותם עושים לילדים שלך, מה שילדים שלך עשו לך. טוב, תודה רבה. אני חייב ללכת. תודה גם לך. ביי. להתראות. רציתי להגיד לך משהו. אם במקרה תרצי לנסוע לבית העלמין או לכל מקום אחר, תתקשרי אליי ואני בשמחה אקח אותך. אתה מקסים, תודה. תודה רבה, תודה שבשמת. ביי. ביי. לילה טוב. לילה טוב. הזכרתי בעוד משהו, מה דעתך שביום שישי נלך לסרט? זה מתאים. כן? ומה דעתך שאחרי הסרט נלך לארוחת ערב? גם. או בעצם הפוך. קודם ארוחת ערב, אחר כך סרט. מה דעתך? בעיקר. באמת? אז קבענו. קבענו? כן. ביי. ביי. יש! יש! הצלחה לנצח, זה מה שזה. אני כבר לא מצליחה לראות את התאריכים. מזל שאני באה לפה פעם בחודש, אחרת כבר מזמן היית שוכב מתחת לג'ונגל. בכל פעם שאני גוזנת את הטיסות, אני נזכרת איך הייתי מספרת אותך במדבר, זוכר? אני חושבת שאני אביא לכאן את דייוויד, הנכד שלך.
היית איש נפלא, מורי. שיבוא, ידבר עם הסבא שלו. אני לא אמצא אחד כמוך. הרי, איך העליונית שבדיוק עליתי בכתבך? אני לוהדת אמר. שלום לך. מה לך, הרבה? רק קצת אמור של בית דברות. אז אשתך, היא מחכה לך בבית בזמן שאתה ככה מסתובב בבית הדברות? לא, אשתי היא זאת שאני בא לבקר. אוי, כמה נחמד. בדיוק סתם, בוא אני אלווה אותך. וזה מרגיש כאילו, אתה ממש אדם כאן. אתה ממש כאן. מורי, אם בחודש הבא אני לא אגיע, אני לא יודעת שאני לא אגיע. אבל אני יודע שאני לא אהיה כאן. תהיה, שלא תהיה לי. אני אביא לכאן את דיוויד, הנכד שלך. מורי, מורי, כמה שאני מתגעגעת אליך. שידבר קצת וישתף את הסבא שלו. באמת, אין כמוך, אין כמוך, מורי. בוא לכאן, אני רוצה שתכיר מישהי. עידה? עידה. הוא הקצר, הכי טוב בעולם. בסדר, מה את? בסדר, בסדר, אתה לבדרת. נראה את אשתך? כן. זה גם לא מספיק. יאללה, אני רוצה לבדרת. ארבע שנים. אתה מכיר שאני הייתה שנייה? אני חושבת שתשמח. בוא, אני אלך איתך. רגע, רגע, אני רוצה. רגע, רגע, שכחתי. מורי, מורי, נתראה כשנתראה. יש לי כאב כל כך חזק כבר 4 שנים. אני לא מצליחה לשכוח את כל הדברים הנפלאים שעברו עלינו. שלום דוריס. טוב לראות אותך. גם אותך. אני משתתף בצערך. כן, אתה יודע, היום זה 4 שנים. כן, עידה סיפרה לי. טוב, אני צריך ללכת. לא, אל תגזים. היי, אינו ישמח. אתה לא הולך לשום מקום. מה אתה רוצה מאוחר יותר? באמת, אני צריך ללך. אולי אתה ואני יכולים. אני לא מאמינה. אני בסך הכל מנסה לגרום לסם להרגיש יותר בנוח. אז אולי תפסיקי להתחיל איתו, אז הוא ירגיש יותר בנוח. טוב, אני הולך. אל תזוז. אני לא מאמינה. אם את רוצה להתחיל עם גברים, תעשה את זה על קבר של מישהו אחר. טוב, אני לא רוצה לגרום לשום... למה? ואתה חשבת שתנוח על משכבך בשלום. מה הבעיה? ללחוץ כל דבר
בית. מגיע בביתה, נשאר את הבן בסלון, מבקשת מבעלה, מושה להם, תביא לי גלידה, גלידה עם דוד. הוא קם. רגע, מושה להם, מה אמר הרופא היום? לרשום. הכל בסדר, הוא קם. מושה להם, גלידה עם דוד, וליד זה קצפת. אין בעיות. הולך למטבח, אחרי 20 דקות הוא חוזר. יש לי הצלחת, היא מחייכת. מויסה לי, איזה חביתה נהדרת, אבל איפה הסלט? ובדיחה האחרונה? גבר אחד, זקן, הולך לרופא ואומר לרופא, אני רוצה להתגרש מאשתי. אומר לו, למה? היא לא שומעת. מאיזה מרחק היא לא שומעת? הוא יודע, לך הביתה, תבדוק ותחזור. הבעל הולך הביתה, אשתו מבשלת במטבח. הוא עומד במרפסת וצועק לה, סור עליהם, מה יש לאכול היום? הוא מתקרב לסלון, סור עליהם, מה יש לאכול היום? הוא מתקרב למטבח, סור עליהם, מה יש לאכול היום? הוא מתקרב עד לאוזן, צועק לה, סור עליהם, מה יש לאכול היום? מה קרה לך? כבר 4 פעמים אמרתי לך, אוהבים תפוחי אדמה. פשוט תהיה לנצח, פשוט תהיה לנצח.